הסופר והעיתונאי אליעזר שטיינמן כתב באחד משיריו, עיר שאין בה זקנים משולה לעיר שאין בה עצים ומדשאות, לא מעלות ומורדות, אלא כולה מישור חד גוני ומשעמם. יש בה מראה עיניים, אך לא הלך נפש. בנס ציונה תמצא את כל המרכיבים הדרושים לקהילה להיקרא עיר. זקנים יש בה, עצים ומדשאות יש בה, מעלות ומורדות יש בה, והיא בפירוש איננה מישור חד גוני ומשעמם. יש בה הרבה ממראה העיניים והרבה מהלך הנפש. מרכז היום, הבית לקשישי העיר, רוכש וגואש פעילות מבורכת, פעילות שמטרתה להנעים את יומו של הקשיש, כמו אומר, אל תשליחני לעת זקנה. על מרכז היום מנצחת ביד רגישה ועדינה אביגיל לנצמן, שמנהלת את המקום יוצא הדופן הזה מזה כ-15 שנים. מרכז היום מהווה בית חם לקשישי העיר נס ציונה וסביבתה. אנחנו קולטים חברים עם צרכים אישיים, בעיקר על רקע בדידות, עם צרכים טיפוליים כמו תשושים, בעיות פיזיולוגיות, תשושי נפש שהם בעצם חולי אלצהיימר ומחלות דומות. הצוות קודם כל הוא צוות עם נשמה גדולה. הוא צוות מסור, מיומן בעבודה עם אוכלוסייה מבוגרת. הצוות כולל עובד סוציאלית, אחות, מדריכת תעסוקה, מדריכי חוגים ומטפלות מסורות שעובדות כאן כבר שנים עם הלב ועם הנשמה, מעניקות חום ואהבה לקשישים במסירות שראויה להערכה. סל השירותים כולל בתחום האישי, זה רחצה, האכלה, פדיקור, מניקיור. בתחום הגופני, אז יש לנו פיזיותרפיסטית, יש לנו מדריכת ספורט, ריפוי בתנועה, יש לנו חוגים מגוונים ורבים כמו מחשבים, ארומותרפיה, אפייה, ציור, קרמיקה. אנחנו יוצאים לטיולים ברחבי הארץ, נופשים בבתי מלון, חוגגים ימי הולדת לחברים, חוגגים את כל החגים, ובכל האירועים האלה משתתף ראש העיר שמכבד אותנו. את מרכז היום מפעילה עמית, העמותה לרווחת האזרח הוותיק. אלה מתנדבים טובים, תושבי העיר נס ציונה, שבעצם התנדבו להפעיל כאן את העמותה. יושבת ראש העמותה היא הגברת רינה פלדמן, חברה ותיקה שכבר עובדת הרבה שנים בעמותה. עמית, העמותה לרווחת האזרח הוותיק, מארגנת 7 פעילויות למען גמלאי העיר. מרכז יום לקשיש הוא חלק חשוב ביותר הפעילויות שלנו. אביגיל, מנהלת המרכז, יחד עם הצוות הנפלא שלה, דואגת לשפר את איכות חייהם של הקשישים על ידי פעילות מאורגנת נפלאה. הם עושים את זה במסירות הראויה להערכה, ללא שום תמורה, משקיעים פה שעות רבות לטובת האוכלוסייה המבוגרת בקהילה. אחת לחודש מתכנסת כאן ועדת קבלה. משתתפת בוועדה עובדת סוציאלית מהרווחה, ואנחנו דנים בכל חבר וחברה חדשים, בונים להם תוכנית טיפול. בעצם אנחנו תופרים לכל אחד ואחת את החליפה שמתאימה למידותיו. אני מחכה יום שישי שבת שיבוא יום ראשון כדי לבוא לפה. נשבעת לך. למה? אין, אני בבית לבד. עם מי יש לי לדבר? אבל כאן אני מדברת, צוחקת, סורגת, אין לי מילים. האוכל כמו שצריך, הכל בסדר. זה טוב מאוד. מה שאתה צריך לעשות זה לבוא, לצאת מהבית, לקהילה, לבוא למרכז יום, להשתתף בכל הפעילויות החברתיות שלנו, לזכות באיכות חיים שהיא שווה אריכות ימים. צו החיים תן וקח. כך נברא העולם, שכל אדם יהיה משפיע ומקבל. מי שאין בו שני אלה, הרי הוא כאילן סרק. רבי יצחק מזידיצ'ב.
מי שחולף ברחוב בן גוריון 9 בנס ציונה, לא יכול שלא לראות את המבנה הלבן הגדול ואת הנשמה הגדולה הפועמת בו. מרכז היום לקשישי העיר. אם תרצו, תודה, הערכה והצדעה לאנשים היקרים האלה. מרכז יום זה בית שלי. יש לי הכל, מספרת, הליכה, יש לי אופניים, מה שאני רוצה יש פה, הכל. בלי זה הייתי צריכה לשבת עם 4 קירות בבית או להסתובב ממקום למקום. הצוות 100%. הם מרגישים שהם אוהבים את האנשים כאן, ולא רק באו לעבוד. כיף לי עם החבר'ה, כיף לי להיות פה, לא לבד בבית. כל האווירה פה נעימה מאוד. הגינה נחמדה, עצי הפרי מוסיפים. טוב לי לבוא לפה, טוב שיש את זה. ואני, טוב לי פה. שזה מקום יותר מהבית שלי. אין כמו מרכז יום. זה נוח, הכל פה כמו בלון. 12 נקודות.